שלום לכולם, כהכנה לכנס שלנו, כנס חברות ניהול ביום רביעי 20/11 בשעה 9:30 בבוקר, אנחנו עושים הדרכה קצרה איך להקים עמוד חברת ניהול במערכת שמפורסם באינטרנט ומביא לכם מתעניינים ועדי בתים שמחפשים את השירותים שלכם. בעצם בכנס מתבצעת תחרות קטנה שמארגנת אותה חברת הפרסום שלנו, WebTalent, שבמסגרתה הם יבחנו את כל העמודים שמופיעים באתר ויכריזו על המנצח, העמוד שהכי מתאים לקידום ממומן ואורגני באינטרנט, והעמוד הזה יזכה בחודש קידום ממומן ואורגני ובעוד 500 שקל תשלומים לגוגל על קידום ממומן, סך כל ההטבה 3,500 שקל. אז הנה התחרות, איך נכנסים לתחרות? בעצם מקימים עמוד חברת ניהול באתר של דרימפו ומפרסמים אותו. כל מי שיהיה בכנס ישתתף בתחרות. ככה זה מתחיל, נכנסים למערכת של דרימפו, בתפריט העליון בוחרים בעמוד חברת ניהול, ונכנסים לעמוד של החברה, לוחצים על עדכן, ומעלים תמונות בחלק העליון, איפה שהלוגו של החברה, לא רק לוגו, לעלות תמונות, אם זה של הצוות, אם זה של בניינים שאתם מנהלים, התמונות האלה יופיעו בגלריה, ובעצם ייתנו נפח ואפשרות קידום הרבה יותר טובה לעמוד, גם חזותי וגם מבחינת המידע. קצת מידע על החברה, אם זה שם החברה, כתובת וכולי, אתר החברה, ותיאור, בחלק של התיאור, להרחיב, לפתח, לשים את כל המידע על החברה, ככה שיהיה אפשר לקדם אותו. אזורי השירות שאתם עובדים בהם, גם מאוד חשוב, להיות ממוקדים, זה מאוד עוזר בפרסום, בקידום. שירותי החברה, כן, מתוך רשימה, לתת את המילים שאתם בעצם רוצים שיופיעו באתר ויקדמו אתכם, סוגי הנכסים שאתם נותנים להם שירותים, ובסופו של דבר מסנכרנים לאתר. אפשר לראות את הדוגמה בקישור שנוצר לכם פה, איך זה יופיע באתר, עושים שמור וסגור, והמידע עלה למערכת, מופיע באתר ומקודם באינטרנט, וכל מי שירשום את החיפושים שמתאימים לעמוד שלכם יגיע וישאיר פרטי קשר. ברגע שהוא משאיר פרטי קשר, אתם מקבלים את הליד גם בפוש מהמערכת, בהתראה גם בוואטסאפ, ואתם יכולים להמשיך את המחירה מתוך המערכת ניהול מחירות שיש לכם בדרימפו. אז תעלו את המידע, תשתתפו בתחרות, תזכו, וכולם יקבלו הרבה פרטי מתעניינים, יצמחו ויגדלו, ויהיה לנו בהצלחה ביחד.